קוראים לי מוחמד, בן 27. גדלתי בית חנינה, שזו שכונה במזרח ירושלים. שכונה די סבבה, די יפה. אני ממש אוהב את השכונה שם, רק החלטתי באיזשהו שלב לבוא לתל אביב, כי זה יותר פאן, זה יותר פתוח, זה יותר צעיר כזה. זה פשוט יותר כיף. אנחנו משפחה שהיא ירושלמית, אז הם נשארו בירושלים, גרים בתובת בבית חנינה. הם די תמכו בי שרציתי לבוא לכאן, כי הם רצו שיהיו לי הזדמנויות, הם רצו שיהיה לי יותר טוב, הם רצו שיהיה לי יותר בטוח, הם רצו שכאילו יהיה לי יותר כיף, יותר מירושלים, שאין שם מספיק הזדמנויות, יש שם מלא בלגן, יש שם מלא גזענות, וזה מקום די קשה לגור בו. תל אביב זה מקום ממש חילוני, שזה משהו שהיה ממש חסר לי בירושלים. אני לא כזה מתחבר, אני לא איש דתי, אני לא מתחבר לדת, והיה קשה לי כאילו לגור ביש בשבת הכל סגור, או ביום שישי הכל סגור אצל הערבים, או ביום ראשון הכל סגור אצל המוצרים. אז כאן בתל אביב זה הרבה יותר פתוח. אני עובד כיום בחברת הולה, שזאת חברת הייטק בנתניה. התפקיד שלי הוא מנהל מוצר. חוץ מהעבודה אני יוצא הרבה עם חברים, אם זה למסיבות, קולנוע, סתם לטייל, לים. אני גם מתנדב באיגי, שזה ארגון נוער גאה. אנחנו פותחים קבוצה לנוער גאה ערבי בקרוב. ואני גם מתנדב באגודה למען הלהט"ב. כרגע אני מנהל את דף הפייסבוק שלהם בערבית, וגם מתנדב במחלקה המשפטית שלהם. ועל זה רוב הזמן שלי באמת טס. הבעיה, אני חושב שהבעיה שקיימת עכשיו זה שאנשים אין להם מספיק תקשורת אחד מול השני, וזה גורם להרבה סטיגמות, אם זה מהצד הערבי ליהודים או מהצד היהודי לצד הערבי. ושוב, אני חושב שאם אפשר למצוא שפה משותפת, ואם אפשר שכל אחד ידבר את השפה של השני, אפשר לשבור הרבה סטיגמות, ואפשר באמת להבין אחד את השני ולתקשר בצורה יותר טובה. וזה מה שאני חושב צריך להיות בעשר שנים הקרובות, פשוט לשבור סטיגמות, לדבר כמה שאפשר, ולהכיר כמה שאפשר, ולא לחיות כל אחד במרחב הבטוח שלו.